Forever young, because that's what you are. Forever young, הטיפול החדשני למניעת הזדקנות עם נוסחת ביופפטידים המחקה את פעילות החלבונים הטבעיים המצויים באור צעיר. עם הזמן מתחיל האור להידרדר. תאים מפסיקים לשמר לחות, סיבי הקולגן נחלשים והתחדשות התאים מועטת. האור הופך דק, מתכמת ומאבד גמישות. Forever Young הוא טיפול מקיף בין 8 שלבים המונע תסמינים פנימיים וחיצוניים של אור מזדקן. שלב 1, Purifying Gel, מנקה את הפנים בעדינות וביסודיות. שלב 2, Infra Pill Lotion, מנקה את הנקבוביות לעומק לשיפור החדירה של מרכיבים פעילים, מוריד את רמת ה-PH של האור ומכין אותו לתהליך הפילינג. 6 סוגים של חומצה אלפא-הידרוקסית מקלפים את האור ומגבירים זרימת דם. טנינים ופלבנואידים של יין אדום נלחמים ברדיקלים חופשיים, ממצקים ומהדקים את האור תוך שמירה על החוטו. המסכה על בסיס חלב, Regenerating Under Mask, שבשלב 4 מזינה ומעניקה לחוט לאור עם מיקרוביופפטידים המגבירים את הלחץ האוסמוטי למילוי יסודי של קמטים. רק סדרה ייחודית זו של פפטידים חודרת בצורה מיטבית ויוזמת את תהליך התחדשות והצערת האור. ביו-פרמינג סרום וביו-ליפטינג פאודר בשלב 5 ממצקים ומותחים את האור על ידי הגברת הסינתזה של קרטין ופילגרין. שלב 6 מספק מקסימום נוזלים והגנה מפני קרינת UV באמצעות המסכה Radiance Moisturizing Mask, המועצמת בוויטמינים A, C ו-K. Active Filming Algae Mask משפרת את זרימת הדם בכלי הדם הנימיים ומנקה אותו מרעלים. כל המבנה התאי מתמצק. בשלב 7, Total Renewal Serum המרוכז והעוצמתי מעודד צמיחה אפידרמלית והיצמדות תאית, מדחיק שינויי צבע, מחליק ומעניק לחות לאור. Forever Young מגן על האור מהשפעות חיצוניות כדוגמת מזהמים סביבתיים באמצעות קרם עמיד בעל רמת הגנה גבוהה מקרינת UVA ו-UVB. Forever Young מתחיל בהסרת השכבות העליונות להגברת הספיגה של מרכיבים פעילים. הרכב חדשני של מיקרוביופפטידים חודר לתאים ומעורר את תהליכי השיקום הטבעיים של האור. מקדם הצמיחה האפידרמלית EGF מזרז חידוש תאים ומגביר ייצור של תאים חדשים בריאים. מקדם התימוס האפידרמלי מגביר את חסינות האור על ידי המרצת ייצור תאי לנגרהנס תוך החלקתו ואישורו. פפטיד המלנוטרופין מדכא מלנין על ידי חסימת פעילות טירוזינז. Forever Young משפר דרמטית את האור, כולל קמטים, קמטוטים, מרקם לא אחיד ורפיון למראה בריא וזוהר. מוצרי Forever Young לטיפול ביתי תוכננו כדי לפעול במשולב עם הטיפול במכון ולשמר את השפעתו. המוצרים הביתיים מתקנים ומיישרים סיבי קולגן, ויחד עם זה מגדילים את מערך הקולגן לשיפור ארוך טווח של גוון האור וגמישותו. הטיפול המקיף והעמיד Forever Young משיג תוצאות מוכחות של הגנת האור ותמיכה בו למראה בריא וצעיר.